הסרטון הזה אז מיועד לכם, למועצה האזורית גוש עציון, לעמותת התיירות גוש עציון, למשרד התיירות, למשרד החקלאות ופיתוח הכפר, לתכנון, למתכנן, זיוון אדריכלות נוף, כל מי שהחליט על הדבר הזה. בעיניי, בשבילי, ביתה של נעמי אורב שלחמה כאן, זו פשוט חרפה שאתם לא השארתם את הסלעים שהיו כאן, שהנציחו את הלוחמים שלחמו על גוש עציון. יכולתי לחשוב על מקום אחר שבו אפשר היה לעשות את הקיר הזה, ולאו דווקא כאן, במקום הזה, שהיה כל כך חשוב לאימא שלי ולחבריה. במקום ארבעת הסלעים שציינו כאן את הלוחמי גוש עציון, עשו כאן קיר הנצחה לנפגעי פעולות איבה. עם כל הכבוד, זה לא יכול לבוא במקום הלוחמים.